אחד מהגדולים והטובים בעולם אשר נמצא מעל All of this. יש איתנו את יהודה, או כפי שמכונה, יהודה. ואת אבי, מה זה? אופה, עקפנו אותו, נהדר. החיים יפים. להתראות. יק צ'ימא. עכשיו נעשה דברים חדשים. ארץ, אנחנו כאן לטיסה שנייה היום, טיסה שמסכמת את השירות שלנו ב-All of this. בעזרת השם, חודש הבא, קורס הסייבי, נעבוד פה שוב פעם. זהו, רק למסור לכם דש מפה, במקום המתאים הזה, ושיהיה לנו טיסה נעימה. במקום
להגיע לכאן, נושא חמדש חמחם מהר המדהים הזה, והנוף של שקיעה שאנחנו פה איזה חצי שעה בעבר עם הרבה אקשן. זה היה יהודה? תודה! חוץ קדימה! אוקיי, טיסה אחרונה. האוויר פה, דנו, לא כל כך בחוץ חד, הכל נעים. אני אנסה לעשות צפירה על מצלמה דולקת. איך היה לכם? חזק מאוד, איזה כיף. זה רב בניין את היסק. וואי, עשיתי כפה. נו, היה טוב. חבל שנגמר. עכשיו גם יהיה טוב. ויהיה היום רטוב עכשיו. ואז תצלם אותנו גם אחר.